איך פוגעים במטרה קטנה שנעה במהירות והיא נמצאת בתוך שטח בנוי, קשה לעקיבה, ואתה רוצה לפגוע מאוד במדויק מבלי לייצר נזק סביבתי או לפגוע בחפים מפשע? אז זה לא רק מלטים או טילים למעשה שמונחים אל המטרה, עכשיו יש גם את הרחפנים הללו, רחפנים מתאבדים, מתוצרת התעשייה האווירית, ואפשר לראות כמה הם קטנים. הנה החימוש, בעצם שני רימוני רסס של צה"ל. וזה תיק הנסיעה, שלוחם חי"ר לוקח שני כלים כאלו, שני רחפנים כאלו, אצלו בתוך המארז על הגב. הוא מרחף מעל המטרה, הוא יכול לעשות זאת למשך זמן רב יחסית. אם לא פגעת, אתה יכול להנחית אותו, להחליף סוללה ולצאת שוב למשימה. הוא גם צופה, וכשזיהית הצלף שמציץ מחלון, מחבלים שרצים בסמטה, אתה פשוט נותן לו פקודה והוא צולל ומתאבד עליהם. עיקר הגדולה של הנשק הזה זה ביכולת למצוא ולתקוף מטרות שזמן החיות שלהם הוא מאוד מאוד קצר. אז זה עכשיו הלהיט בצבאות העולם, ולכן כולם באים לישראל כדי להתרשם וגם לקנות. וזה כבר עובד מבצעית, כי על פי פרסומים זרים לפחות, במלחמה האחרונה, בחודשים האחרונים בין אזרבייג'אן לארמניה, לארמנים היו אבדות כבדות מאוד כשהאזרים השתמשו בכלים כמו אלה במלחמה.